איזו אפירה מחשמלת באולימפיקו ברומא, מיד עליית השחקנים. הדרבי דלה קפיטל. פלגריני עם הקרן לרומא מסובב! יו! וזה ברשת! 1-0! רומא! עוד הזדמנות. קסטרו! 2-0! חגיגה ברומא! בעיר הנצחית! ויש פלגריני. יו! ענק לקבוצה של מוריניו הערב, והטירוף ביציע מורגש. סימאונה אל הכדור, עדיפה של השוער, אמפולי חוגגת עם ויקריו. יכול לתפוס כאן ירזן אבי. פנדל חוזר, פנדל חוזר, כמה שזה אכזרי. כניסה מוקדמת, לא, כניסה מוקדמת. טייק טו, סימאונה לעמוד. יו! ועכשיו חולה החוצה, סימאונה מחמיץ שני פנדלים בזה אחר זה. איזו טעות, איזו טעות, וזה נכנס. איזו טעות של השוער הפיני. מה זה פה? בקלות, אולי השעה הכי קל שיכול להיות בפאולו זנטי. מה הוא יכול לעשות? כאן אדום? אנרי? כן, זה היה ברור. אמר בחצי הראשון על דיבורים, על העצבים, צהוב שני על קשקושים. וואו. פאולו זנטי פשוט צורח על השחקן שלו. רואה כי תהיה בטוח שהוא העיר לו על העצבים שלו מהחצי הראשון. מריו רוי מרים את זה לאמצע, אוסימן! והנה, אחד-אחד! מי אם לא? ויקטור אוסימן, האיש של נפולי. הנוקח שלה, פוליטאנו, לדי לורנצו, והנה 2-1! מי אם לא השחקן הזה, מי אם לא החלוץ הזה? ויקטור אוסימן נתן צמד בשבוע שעבר בניצחון על ורונה, כשהוא כשיר, זו נפולי אחרת, פשוט כך. איך אוסימן שם יושב על הכדור ולוקח שלוק מים, נהדר. נאסר ומהר עם הכדור לעבר ז'ירו, ז'ירו מוריד לברהים דיאס. תאו הרננדס לקסיה. סיבוב יפה של קסיה. שוב תאו הרננדס. ברהים דיאס. יש לו את קלאפ גם מצד ימין. ספרדי עושר למסיאס. שוב ברהים דיאס לז'ירו, מוריד בינאסר! אז אתה אמרת, זה שער של אליפות, ואני רוצה לומר לך, זה שער של קבוצת כדורגל.